לפני שנים הגיע יום, אורזים ציוד סמינריון, יצא שירה מדריכה. התקילה שם איזה מדריך, נתניאתי וחתיך בשאלות בפיזיקה. לקח קצת זמן עד שאמרו, למרות שכולם כבר ידעו, ורק היום אחרי שנים שירה ואסף מתחתנים. שירה השקיעה כל הבוט, שלחה אסף לנתיבות ואז קיבלה בהפוכה. יגור בפריפריה, חיי שליחות ועשייה, כל עוד יש סטייק זה לא נורא. כבר תכננו את החיים, ירדו לעומק הפרטים, זו שלישייה של אהבה, אסף, שירה והצבא. ביום הולדת או שנה, שירה באטרף נתנה, אסף פחות אבל תודה. בהחלטות או ויכוחים היא מנהלת עניינים, בסוף עושה הוא מה שבא. שהמצב נהיה עגום, הוא מחייך חיוך עקום, הוא מבשל לארוחה, בסוף שירה תמיד שמחה. כל הזדמנות בין הסגירות הם נפגשים בחנויות, אסף נרדם בחזרה. טה-דה-דה-דה, הוא התלבש על הפנים, שירה שינתה לו את הבגדים, מסרי פסטו עושים תמונה. טה-דה-דה-דה, אחרי החנונים קיבל חופשה מקורס חובלים, שלחו לכולם הזמנה והיום החתונה. לה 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 לה